עמדת ערוץ 7 כאן באירוע השמיטה במיני ישראל. אנחנו אומרים שלום ליונית ישראלי מעמותת מקימי. נעים מאוד. אני רוצה שתספרי לנו על המיזם הייחודי שלכם, שגם עוזר לאנשים לקיים את מצוות שמיטת כספים, שזה מצווה נדירה שכמעט ולא זוכים לה, וגם עוזר למשפחות נזקקות לקבל את התרומה שצריך ולהשתקם ולצאת ממעגל העוני. מעולה. אז בעצם יש עמותה שנקראת נדיבי ארץ, מטעם מכון התורה והארץ. הם בעצם רצו לעשות מיזם ולזכות אנשים במצוות שמיטת כספים. איך עושים את הדבר הזה? היום בעצם המצווה כמעט לא קיימת. מה שאנחנו עושים זה שאתם בעצם, אתה בתור בן אדם פרטי, מלווה כסף לנדיבי ארץ, אתה מקבל שטר פרוסבול כנגד, בסוף שנת השמיטה, השנה הנוכחית, אתה בעצם שומט את ההלוואה, ואתה מקבל, וזה הופך להיות תרומה. זכית במצוות שמיטת כספים, זה דבר ראשון. מה עושים עם הכספים האלה? אנחנו במקימי בעצם עוזרים למשפחות בהתנהלות כלכלית. מגיעות אלינו משפחות שבמצב כלכלי קשה, ולפעמים גם אם הם רוצים להתנהל באמת טוב, יש להם עול של חובות על הגב שלהם. אנחנו עושים מסע ומתן עם אנשים, ומקטינים להם את החוב כמה שאפשר, ואת הכסף שבעצם אנשים אלוו ושמטו, אנחנו סוגרים איתו את החובות שלהם. וככה גם זוכים באמת, עם המאה שקל שלך נגיד, אתה סוגר חובות של 300. שזה בזכות בעצם הקטנת חוב והתהליך שעשיתם במשפחות. עכשיו תגידי לי, תספרי קצת היקפים, כמה אנשים זוכים לקיים את מצוות שמיטת כספים בזכות המיזם הזה? כמה אנשים משתקמים ומתחילים דף חדש בחייהם? אז קודם כל אנחנו עובדים גם במשך כמעט 11 שנים כבר תומכים במשפחות. הרבה משפחות מגיעות עם חובות גדולים ואנחנו פשוט עוזרים להם לשקם את החיים שלהם, לצאת אם יש כאלה שהיו להם חובות בשוק אפור או חובות בבנקים שונים, עושים להם איחוד תיקים וכאלה דברים. וכמובן שבזכות המצווה הזאת אז יש לנו יותר את היכולת לעזור לאנשים, כי יש לנו יותר אמצעים בעצם. יונית ישראלי מעמותת מקימי, תודה רבה. שמחה, תודה לכם.